אחר הצהריים טובים לכולם. תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו לוובינר המקצועי בנושא האם טכנולוגיית 5G תוכל לשמש תקשורת בין רכבים, אשר יעביר המרצה סלאבי פאר. וובינר המקצועי זה הינו חלק מכנס ההנדסי טכנולוגיה מקוון הראשון מסוגו, אותו עורכת לשכת המהנדסים, האדריכלים והאקדמיים במקצועות הטכנולוגיים בישראל, אשר הינה ארגון גג לאומי יציג והבית המקצועי של ציבור זה בישראל. הוובינר שעתיד להתחיל בעוד מספר דקות הוא כחלק מפעילותו של איגוד ITS, האיגוד הישראלי למערכות תבוניות לתחבורה, אשר ייעודה לשמש גורם אינטגרטיבי המסייע לגורמי התחבורה ולתעשיות הרלוונטיות בישראל, לפתח וליישם פתרונות טכנולוגיים מתקדמים במערך התחבורה היבשתית, לטובת שיפור רמת השירות, היעילות התפעולית, הבטיחות ואיכות הסביבה. שמי רועי ליזרוביץ' ואני מנהל איגוד ITS בלשכת המהנדסים. ניתן לשאול שאלות לאורך הוובינר באמצעות ה-Q&A, אשר יענו בסוף הוובינר. סלאבי פאר, הבמה שלך. שלום לכולם, שומעים אותי? כן. יופי, אני שמח להיות כאן אתכם היום כדי להציג את היישומים בטכנולוגיית דור 5 בפרט ושימוש בטכנולוגיה בענף התחבורה הפרטית, המסחרית, ציבורית ובכלל. כמו כן, אני שמח שנרשמו הרבה, אני מקווה שגם הגיעו הרבה. אז ואני מקווה שיהיה גם מעניין. ענף הרכב המקושר ממשיך לגדול בצורה מהירה. טכנולוגיות סלולריות מתקדמות מאפשרות לנהגים ולנוסעים ליהנות ממערכות מולטימדיה מתקדמות, ניווט ברמה גבוהה, מערכות בטיחות, מערכות מטריה מתקדמות ביותר בתחום האיתור, ניהול צי רכב, דיאגנוסטיקה. ככל ש... תשתף את המצגת. איך? תשתף את המצגת, לא לשכוח. חשבתי שהיא משותפת. שנייה אחת. עכשיו? בסדר גמור. אוקיי. אז כפי שאמרתי, ככל שהביקוש עולה ברחבי העולם, שוק הרכב המקושר הוא אחד הסגמנטים הצומחים במהירות, עם הכנסות פוטנציאליות בסכום של $253 מיליארד עד שנת 2025. הנתונים האלו הם על פי מחקר של Machine Research משנת 2017. אמנם הנתונים קצת ישנים, אבל זה לא רחוק מהמציאות. יתר על כן, כלי רכב מחוברים יכולים לייצר יתרונות מהותיים ליחידים ולחברה. בשנים קרובות, לפי נתונים שפרסמה בוש, בעזרת טכנולוגיית דור 5, מכוניות בכלל ומכוניות מקושרות בפרט, באירופה בלבד יוכלו לחסוך כ-11,000 חיי אדם, כמות תאונות יקטן בכ-260,000, פליטת מזהמים של 400 טון תקטן גם כן, וחיסכון של 280 מיליון שעות נהיגה כל שנה. רק תחשבו איך הנתונים האלו ישפיעו על שוק העבודה העתידי, שוק ביטוח הרכב וביטוח בכלל, וכמו שאמרנו, זיהום אוויר. היום ברצוני לדבר על טכנולוגיית דור החמישית ו-CV2X בלבד, אבל אני חייב להזכיר טכנולוגיה נוספת שהיא טכנולוגיה די ותיקה בתחום ה-V2V, אשר נכנסה כבר לפני כעשור, אולי אפילו קצת יותר, ואומצה על ידי מספר חברות, והיא טכנולוגיה DSRC. דבי, סליחה להפרעה, השקפים לא מתקדמים. הם לא מתקדמים כי הם לא צריכים להתקדם. אוקיי, בסדר. Direct Short Range Communication. חברת אוטוטוקס הישראלית הודיעה
מספקת את שני הטכנולוגיות ברכיב אחד, גם DSRC וגם CV2X, כדי שליצרני רכב יהיה קל יותר להחליט לשבץ את הרכיב במחשב הרכב שלהם. עם זאת עדיין יהיה צורך בשילוב מודול סלולרי עבור השירותים נוספים כמו Vehicle to Network, כגון אינפוטיימנט, העברת תמונה בזמן אמת, מרכב לרכב ועוד שימושים שנדבר עליהם בהמשך. עכשיו זה מתקדם? כן. טוב, על סדר היום, על מה אנחנו נדבר? קצת על טכנולוגיה, למה בכלל CV2X, לוחות זמנים לפריסה של האנטנות וכל התשתיות, תועלות, אימנות כולה. הרשימה ארוכה, אבל אנחנו נדבר בקצרה על כל דבר ככה שזה יהיה מהיר. אוקיי, אז Cellular Vehicle to Everything, זאת הטכנולוגיה, זה תקן תעשייתי לתקשורת בין רכב לרכב, רכב סלולרי לכל דבר, CV2X, זו טכנולוגיה זמין מסחרי ברחבי העולם ומתוקננת על ידי 3GPP, זה כולל גם טכנולוגיה נוכחית של דור רביעי LTE, וטכנולוגיה חדשה שנכנסת בצורה מסיבית דור 5, נועדה לחבר רכבים זה לזה, להולכי רגל ורוכבי אופניים, לשירותים מבוססי ענן. כמו כן, CV2X מתפתח כל הזמן על פני מספר גרסאות. לשם כך, ב-3GPP החליטו לפתח וריאציה ספציפית של LTE, הנקראת LTE Sidelink. Sidelink LTE. Sidelink LTE הוא התאמה לתקן ליבה של LTE, המאפשר תקשורת ישירה בין שני מכשירי LTE מבלי לעבור דרך תחנת בסיס. הסיידלינק הוגדר על ידי 3GPP בשחרור גרסה 12 כסטנדרט שניתן להשתמש בו לתקשורת לצרכי בטיחות בלבד. נכון להיום, תקשורת לצרכי בטיחות נעשית באמצעות סטנדרטים שונים באזורים גיאוגרפיים שונים ועשויים להשתנות ממדינה למדינה. העובדה הזו מקשה מאוד על שיתוף פעולה בין קבוצות שעוסקות בנושא הבטיחות. לפי ארגון GSMA, על פי דיווח של 5GAA, ל-CV2X יש תמיכה של יצרני ציוד מובילים ויצרניות רכב רבות. וזה כולל את אאודי, BMW, דיימלר, פורד, לקסוס, ניסן, טסלה ועוד. פורד למשל התחייבה לציית ב-CV2X את כל הדגמים שלה, האמריקאים, החדשים, החל משנת 2020. כמובן, יכולים להיות עיכובים בגלל COVID-19, כמו כן בשנה הבאה פורד מתכננת להתחיל בהטמעת טכנולוגיה CV2X ברכבי הבסין. כבר היום מתקיימים בסין למעלה מ-20 ניסויים ופרויקטים בתחום CV2X על פני 100 קילומטר של כבישים ב10 מחוזות. סינים מאוד רציניים לגבי זה. הם אימצו רק את הטכנולוגיה CV2X, כן. כמו כן, סין מתכננת להתקין את CV2X על 90% מהכבישים המהירים במדינה עוד השנה. וזאת על פי תוכנית אסטרטגית של הממשלה הסינית.
כמו כן, 15 יצרני רכב הודיעו על תוכניות לייצר מכוניות שתומכות ב-CV2X לשוק הסיני מהמחצית השנייה של השנה. שוב, אני לא יודע עד כמה הקורונה לא שיבשה את התוכניות, אבל מקסימום זה יתאחר, אבל זאת התוכנית. לעומת זאת, בארצות הברית, מחלקת התחבורה של קולורדו בוחנת את הטכנולוגיה של CV2X בקטע הררי של כביש I-70, באורך של 90 קילומטר, שיש לו שיפועים תלולים, פניות חדות, מנהרות, והוא נתון לתנאי מזג האוויר קיצוני של החורף. אני יכול להוסיף כי ב-CES 2019 נציגי חברת Applied Info שמספקת תשתיות תחבורה חכמה אמרו שמוצרי CV2X שלהם נפרסו עכשיו ביותר מ-500 ערים בארצות הברית וגם במחוזות ובתי ספר. החברה מספקת חיבורים סלולריים לרמזורים, ביקונים שמסמנים את אזור בית ספר, אזורי בתי ספר, מכשירי בקרת תנועה ורכבי חירום. באירופה, בוש, הוואוי, וודאפון, גרמניה, בדקו בהצלחה את CV2X בכביש מהיר A9 בבוואריה שבגרמניה. כמו כן, דויטשה טלקום הודיע על בדיקות CV2X יחד עם סקודה כחלק מפרויקט אירופי סירוץ. וודאפון, שעובדת גם עם קונטיננטל, כדי לייצר מגן בטיחות דיגיטלי לרוכבי אופניים והולכי רגל, משתמשת בתקשורת ישירה של CV2X ומחשב על בהתקנות ראשונות של הטכנולוגיית דור 5. כמו כן, בגרמניה, וודאפון עושה ניסויים, כבר בניסויי שדה, בתנאים אמיתיים ממש. אז למה בעצם CV2X? כבר היום, יצרניות רכב רבות מטמיעות קישוריות CV2X ברכבים שלהם, BMW, מרסדס, פולקסווגן ואודי, מכיוון שיש לזה מספר לא מבוטל של יתרונות על פני DSRC, שהיא בעצם גרסה של Wi-Fi וטכנולוגיות אחרות המיועדות לאפשר תקשורת בין רכב לרכב. בעזרת CV2X ניתן לספק רמות אבטחה, טווח בגלל שילוב טכנולוגיות, latency ואמינות הרבה יותר גבוהה מהיכולות של DSRC. הדבר חשוב מאוד ברכבות מהירות. תחשבו שבסין הרכבות נוסעות 300 קילומטר לשעה, כששני רכבות נוסעות אחד מול השנייה, אז מהירות של DSRC לא כל כך מספקת. מינוף הכיסוי המקיף של רשתות LTE מובטחות ומבססות וצמצום תשתית שצריך להתקין ולתחזק. כמו כן, לאפשר תקשורת אמינה מאוד בזמן אמת, מהירות גבוהה ותקשורת בצפיפות גבוהה. לפי בדיקות שנעשו, כמיליון מכשירים על קילומטר מרובע, שזה מטורף. יתרון נוסף של CV2X, הן בתקשורת לטווחים קצרים ובתקשורת לטווחים ארוכים על ידי מודול אחד. וזה כמובן ישפיע על מחיר המוצר הסופי. אפשרות לרתום רשתות דור 5 לתמיכה מלאה ברכב אוטונומי, כמו גם תאימות לאחור ברשתות דור הרביעי.
וגם יכולת למנף את ההבטחה החזקה המובנית ברשתות סלולריות, תקשורת סלולריות. CV2X נבנתה על השירותים שכבר מוצאים היום, כמו רכב מחובר, כמו למשל ביטוח בשיטת פייס ודרייב, שירותי חירום בזמן תאונה, כגון איקול, איתור רכב, ניהול צי רכב, קישור מערכות מולטימדיה ברכב לרשתות אינטרנט, שיתוף נתונים בזמן אמת, במצבים קריטיים עם רכבים שבסביבה, כמו כן CV2X יסייע לנהגים ולרכבים להימנע מתאונות ולגלות סכנות בכביש גם מעבר לשדה הראייה של הנהג. אתמול שמעתי הרצאה על מיקרו-מוביליטי שהעביר משה בקר, דוקטור בקר, והסכנות שבדבר, אז CV2X בהחלט יכול לתת פתרון לנושא זה לפי דעתי בצורה מצוינת. אוקיי, אז כמו שכבר אמרנו, CV2X תומך בשתי תצורות תקשורת. תצורה ראשונה, תקשורת ישירה לטווחים קצרים בין כלי רכב V2V, בין כלי רכב לתשתית V2I, בין רכבים למשתמשי דרך אחרים V2P, כגון רוכבי אופניים והולכי רגל. אני לא מדבר על אופנועים וקטנועים, הם חלק מ-V2V כמובן. במצב זה, CV2X פועל באופן עצמאי מהרשתות הסלולריות בספקטרום של 5.9 ג'יגה הרץ. יש שוני ממדינה למדינה, אבל זה סביב התדר הזה. התדר הזה מיועד ל-ITS בלבד. תצורה שנייה היא תקשורת על תשתיות רשת סלולרית סטנדרטית, V2N, Vehicle to Network. ב-CV2X עובד על רשת סלולרית המאפשרת לרכב לקבל מידע על תנאי הדרך והתנועה באזור, וזה גם מעבר לקו הראייה של הנהגים. אז כיצד CV2X משנה את הנהיגה? או תשנה את הנהיגה. ניתן להשתמש ב-CV2X בדרכים רבות ושונות לשיפור הבטיחות בדרכים, תוך שימוש יעיל יותר ברשתות תחבורה ותשתיות. מניעת התנגשות. מניעת התנגשות או הימנעות מהתנגשות, כל כלי רכב בכביש יכול להשתמש ב-CV2X כדי לשדר את זהותו, מיקומו, מהירות וכיוון נסיעתו. מחשב רכב יכול לשלב נתונים עם נתונים מרכבים אחרים לבניית מפה וירטואלית בזמן אמת של סביבת הרכב ושל הסביבה הקרובה, ובעצם להתריע בפני הנהגים שבאותה סביבה על כל על כל התנגשות פוטנציאלית. מניעת פגיעה בהולכי רגל ורוכבי אופניים על ידי איתור הטלפון, וזה בעצם ההבדל המשמעותי בין DSRX ל-CV2X, איתור טלפון חכם של הולך רגל ורוכבי אופניים, CV2X יסייע לרוכבים בהולכי רגל להימנע מתאונות איתם. הרכב יקבל התראה בזמן אמת על הימצאות של הולך רגל או רוכב אופניים באזור הקרוב. או לדוגמה, אתם רואים רוכב אופניים כנראה שרוצה להמשיך ישר והרכב פונה, במקרה הזה רכב וקטרה. שיתוף נתוני דרך בזמן אמת, דיברנו על זה קצת, על ידי שיתוף נתונים בזמן אמת מחיישני הרכב, כלי רכב יכולים להשתמש ב-CV2X כדי לנוע יחד
על הכביש, ולמזער את ההפרעה הנגרמת כתוצאה משינוי נתיב ובלימה פתאומית. יש כאן דוגמה לשליחת עזרה מרחב שלפנים, אז בעצם אתם יכולים לראות ששליחת ההודעה נעשית בצורה ישירה ולא עוברת דרך תחנת בסיס, דרך האנטנות. עזרה בפני פקקים על ידי שימוש בתשתית בצדי הדרך של CV2X, ניתן יהיה לשלוח עזרות לרכבים שבסביבה או לרכבים שזה נתיב נסיעתם על פקקי, על פקקים או עבודה בכביש שלפניהם. כך בעצם נהגים ורכבים אוטונומיים בעתיד יוכלו לשנות את נתיב נסיעתם או להעד בצורה חלקה ולהימנע מבלי לבלום בצורה פתאומית כשהם מגיעים לפקק. אנחנו ראינו כבר תאונות כאלו שקורות אצלנו בכביש 6 כשאין שדה ראייה. כמו כן, תמיכה בשירותי חירום, איקול באירופה, במקרה תאונה או צורך בעזרה רפואית דחופה, ניתן יהיה להשתמש ב-CV2X כדי להזיק כוחות חירום ולהזיר את משתמשי הדרך בפני סכנה או מצב חירום. שוב, כמו במקרה הקודם, להפחתת עומס ושינוי נתיב נסיעה מבעוד מועד. כנ"ל במקרה עקיפה. תמיד קיימת סכנה ממה שקורה בנתיב הנגדי. כאן אנחנו רואים אופניים מתקרבים, ובעצם רכב השני יראה דרך המצלמת דרך של רכב הראשון את האופניים. אז מצלמת דרך מורכבת שמלפנים, תשדר תמונה בזמן אמת כדי להגדיל את שדה הראייה של הרכב מאחור. ניתן להשתמש ב-CV2X כדי להגדיל את אופק האלקטרוני של הרכב, כך שהוא יכול לזהות סכנות מעבר לפינה. נהיגה בערפל או חסימות אחרות, כמו כלי רכב גבוהים, בורות, מכשולים אחרים. נהיגה אוטונומית שהולכת וגוברת יחד עם, או מתקרבת יחד עם החיישנים ומערכות תקשורת אחרות, CV2X ישחק ללא ספק תפקיד חשוב ביכולת של כלי רכב להיות יותר אוטונומיים. כמו כן, גביית אגרה. לאחרונה פורסם RFI של נתיבי אלון בנושא יחידות ניטור לפרויקט דרך ערך. בעזרת שימוש בטכנולוגיה דור 5 ו-CV2X ניתן יהיה להפחית את העומס בכבישים ואת ההשפעה של התחבורה המנועית על הסביבה. הטכנולוגיה הזאת תתאים מאוד לפרויקט הזה, גם טכנולוגיה דור 4, אבל לא טכנולוגיות קודמות כמו דור 2 ודור 3. נסיעה בשיירה. בעזרת הטכנולוגיה הזאת, בעזרת CV2X ניתן לייצר שיירה של רכבים, בכלי רכב קרובים זה לזה, הרבה יותר מאשר יכולתו של נהג רגיל להתקרב לרכב שלפניו, ולא לפגוע בו במקרה של עצירת חירום. ניתן יהיה לנצל בצורה טובה יותר את שטח הכבישים, לחסוך דלק ולהיות יעילים יותר בהובלת סחורות. אתם יכולים לראות כאן, הרכב הראשון מוביל את השיירה, הרכבים שמאחור יכולים להיות רכבים אוטונומיים. במקרה של רכב שינסה לחדור לשיירה,
אתם רואים מסומן בתור אינטרודר, אני מקווה שרואים את זה. הרכבים התרחקו אחד מהשני בהתאם למרחק שהוגדר מראש. היום המרחק הוא בערך בין 10-12 מטר. גם כשהרכב יצא, אז רכבים יצמצמו את הפער. שיפורים נוספים עם דור 5, לסיכום, יישומים של CV2X יכולים להשתמש בקישוריות סלולרית מדור 4 ודור 5. מדובר בטכנולוגיית V2X, אולי היחידה, עם מפת דרכים השומרת על תאימות לאחור, תוך אפשרות לנצל יותר את רוחב הפס, כמובן latency, שהוא מאוד נמוך, הם מדברים על בערך שנייה, בערך מילי שנייה, והאמינות גבוהה של רשתות סלולריות מדור הבא. בעידן דור 5, CV2X יכול לתמוך במגוון שירותי בטיחות מתקדמים, כמו מיקום מדויק וטווחים, כדי לאפשר נהיגה שיתופית ואוטונומית, שירותי משלוחים, מפות מבוססות על נתונים ממצלמות, וחיישנים וקישוריות. אז כמו שאמרתי, latency נמוך מאוד, זה בעצם דרוש כדי לאפשר לנסיעה בשיירה בצפיפות גבוהה. מכיוון שרשתות דור 5 יכולות לתמוך במספרים גדולים מאוד של חיבורים, כפי שכבר ציינתי, כלי רכב פרטיים יוכלו לקלוט ולאבד נתונים נוספים על סביבתם הקרובה. תחזיות הן ש-CV2X ימלא תפקיד מרכזי באפשרות הטמעת כלי רכב אוטונומיים לחלוטין, מה שיכול לשנות את הדרך בה אנשים נוסעים. עכשיו רואי שתף סרטון קצר המדגים את היכולות של CV2X. הסרטון הוכן על ידי חברת קוואלקום, וזה היה בלאס וגאס. The following is a showcase of live CV2X direct communication interoperability in which vehicles from different automakers communicate with road infrastructure, pedestrians, and directly with each other without the involvement of a cellular network. Here we present three road safety use cases featuring this breakthrough technology. Maneuver negotiation involves a four-way stop where vehicles use CV2X to communicate their location and speed, allowing them to negotiate the order of their intersection crossing. All of this happens seamlessly and without the need for driver input. Maneuver negotiation is an example of cooperative driving that can be extended to autonomous and connected vehicles and is the type of service that will be made even better with 5G. Pedestrian crossing warning is designed to alert drivers of pedestrians crossing the road over long range and non-line of sight conditions. Intersection movement assist is designed to help the driver who cannot see cross traffic at an intersection due to obstructions like buildings or trees. As the vehicle approaches the intersection, it gets a warning that there's a vehicle in its path about to cross. Thanks to the extended range of CV2X, especially in this non-line of sight scenario, the driver gets a warning well in advance and is able to stop in time to avoid a serious accident. This showcase exhibits some of the benefits of CV2X real-time direct communications for road safety while working across vehicles from multiple automotive brands. Audi AG, Ducati, Ford Motor Company, and Qualcomm Technologies are proud to be driving CV2X along the path to 5G, working to improve automotive safety, automated driving, and traffic efficiency around the world. Okay. אז תודה
תודה רבה לכולם. נשמח לענות על שאלות. לכל מי שיש שאלה, ניתן לשאול דרך ה-Q&A. בבקשה. ג'וזף שואל, מה קצבי הנתונים שאפשר להעביר בטכנולוגיה זו? עוד פעם, אפשר לעזור? כן. מה קצבי הנתונים שאפשר להעביר בטכנולוגיה זו? קצבי הנתונים, מעל 1 ג'יגה בייט לשנייה. אבל נתונים טכניים אתה יכול לראות גם באתר של קוואלקום, גם ב-3GPP. יענו על תשובה הזאת יותר מדויק. אבל קצבים גבוהים מאוד. אוקיי, תודה. אמנון כותב, תרשים הספקטרום לקוח מתוך האתר של תנודה, מרכז הידע הלאומי להשפעת הקרינה הבלתי מייננת, אומר דברים בשם אומרה, מביא גאולה לעולם. נכון. אתה טוב. שאלות נוספות? אוקיי, אם כך, תודה רבה לסלאבי. תודה רבה לכם. תודה רבה לכל מי שהשתתף. וזהו, תודה רבה. תודה, שלום.